המסע להורות בטיפולי פוריות מזכיר לי ריצת מרתון, בה נדרשים הרצים להתחבר לכוחות הנפש שלהם לאורך המסע, לאורך הריצה, כדי להגיע לקו הסיום בהצלחה ואפילו עם חיוך בסוף. בטיפולי פוריות את נדרשת להתחבר לכוחות הנפש שלך לאורך כל מחזור טיפול כדי להגיע לסיום בידיים מלאות. היום בסרטון אני רוצה להעניק לך כלי עוצמתי שנקרא מעגל המצוינות. שלום, שמי אסנת גלר לדרר ואני מאמנת אישית ומלווה רגשית נשים בטיפולי פוריות במסע שלהם כמסע מעצים. הייתי בעצמי כ5 שנים בטיפולי פוריות והילדים שלי, שני הילדים שלי נולדו בהפריות. הכלי שאני רוצה להעניק לך היום נקרא מעגל המצוינות. זה כלי שהשתמשתי בו, שאני עדיין משתמשת בו, והוא מחבר לעוצמות הנפש, לתעצומות הנפש שנדרשות בכלל במהלך טיפולי הפוריות או בכלל במהלך החיים. תחשבי עכשיו על תחום שאת טובה בו, שאת ממש במיטבך. זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בארגון של אירוח, זה יכול להיות בארגון של חופשה. כל מה שאת טובה בו ושאת מרגישה בו שאת במיטבך. עכשיו תחשבי מה מאפשר לך להיות במיטבך. מעבר ליכולות שלך ולאמונות שלך, מה מתאפשר לך מבחינת כוחות הנפש? וכוחות הנפש זה אהבה, ביטחון, רוגע, סבלנות, שמחה, סקרנות, נחישות, כל דבר שמעורר בנו הרגשה חזקה שאנחנו גם יכולים אחרי זה להתחבר אליה. אז תחשבי שוב מה מאפשר לך להיות טובה או במיטבך בתחום הזה שבחרת. וכשיש לך את כוחות הנפש כרגע, בואי נעשה תרגיל קטן. דמייני שיש לך על הרצפה מעגל. זהו מעגל כוחות הנפש שלך. את יכולה לבחור משאב אחד, אנחנו קוראים לזה משאבים. את יכולה לבחור משאב אחד, את יכולה לבחור יותר ממשאב אחד. זהו מעגל המצוינות שלך. תחשבי עכשיו, המעגל הזה שנמצא על הרצפה, איזה צבע את רוצה לתת לו? וכשבחרת בצבע, תעשי צעד אחד אל תוך המעגל. תחשבי, דמייני את כוחות הנפש שחשבת עליהם קודם, בצבע שבחרת. עמדי רגע במעגל, תני לכוחות הנפש ולצבע למלא אותך מלמטה עד למעלה. עמדי כמה שניות בהרגשה הזאת, בצבע ובכוחות הנפש שממלאים אותך, וכשאת מרגישה מלאה בהם, את מוזמנת לצאת החוצה. בפעם השנייה, אנחנו שוב ניכנס למעגל, ואת תראי שזה ילך הרבה יותר מהר. תחשבי עכשיו, בנוסף לצבע, איזה טמפרטורה יש למעגל? אולי גם יש לו צליל? לא חייב, אבל איזושהי טמפרטורה, ואולי צליל אפילו. אז דיברנו על צבע, טמפרטורה, ואולי צליל. אז בואי אני מזמינה אותך להיכנס עכשיו פעם שנייה למעגל, ותני לכוחות הנפש, לצבע, לטמפרטורה ולצליל, למלא אותך מלמטה עד למעלה. עמדי כמה שניות, תחווי את ההרגשה הנפלאה הזאת. כשאת מרגישה שהתמלאת, את מוזמנת שוב לצאת החוצה. בפעם השלישית, תחשבי על כל אותם רגעים שאת רוצה להתחבר להרגשה הנפלאה הזאת בתחילת מחזור טיפול, במהלך מחזור טיפול,
בשאיבה, בהחזרה, בהזרעה, ב-12 ימי ההמתנה הארוכים לתשובת הבטא. כמה פעמים היית רוצה להתחבר לכוחות הנפש, לצבע, לטמפרטורה ולכל ההרגשה הנפלאה הזאת. אז זה מה שהולך לקרות בפעם השלישית. אנחנו ניכנס עכשיו למעגל. תני לצבע, לטמפרטורה ולצליל למלא אותך עם כוחות הנפש מלמטה עד למעלה. עמדי כמה שניות ותחשבי על כל אותם רגעים, על ההזרעה, על השאיבה, על החזרת העוברים, על 12 הימים. כמה נפלא זה יהיה להתחבר לכוחות הנפש, בצבע, בטמפרטורה, עם הצליל. כמה זה יהיה נפלא להתחבר ולהרגיש כמה את עוצמתית גם שם. וכשהתמלאת, את מוזמנת לצאת מהמעגל. הניחי למעגל להיכנס לתוך חייך. הושיטי את ידך. תני למעגל לקפוץ לך לתוך היד. הפכי אותו לטבעת, לצמיד, לשרשרת, או פשוט הכניסי אותו לכיס. ומעכשיו, כל פעם שתידרשי לכוחות הנפש שלך, אם זה במהלך מחזור הטיפול, בהזרעה, בשאיבות, בהחזרת עוברים, ב-12 הימים, או בכלל, בכל מקום בחיים שתידרשי לכוחות הנפש שלך, פשוט תגעי בצמיד, בשרשרת, או הכניסי יד לכיס, הוציאי את המעגל ותני לו לקפוץ, וייכנסי לתוכו. או פשוט דמייני שהוא נמצא שם, שהוא כבר חלק ממך. בתחתית הסרטון תופיע כתובת הדף שלי בפייסבוק וכתובת האתר שלי. אני אשמח לשמוע מה יתאפשר לך אחרת. איך עברת את שלבי הטיפולים עם מעגל המצוינות שלך.